ואצלנו אחרי שנים של הזנחה, גדר הגבול הצפונית עם לבנון וסלים, מחר אמורות להתחיל עבודות בניית חומת הפרדה מבטון באזור מטולה ומשגב עם. אביב עזוז כתבנו עם הפרטים. גבול לבנון הבוקר נראה רגוע כתמיד. ממחר בבוקר המציאות כאן תשתנה כשצהל יחל בהקמת חומת גבול חדשה בין המושבה מטולה לשכנים שמעבר לגבול. אחד התרחישים של הצבא לגבי חיזבאללה עם מפעל הוא חדירה מהירה לתוך מטולה. הוא אמר את זה בגלוי וככה הוא תרגל את כיתת הכוננות של מטולה. כשהרצל בוקר ראש המועצה מדבר על החשש מחדירות מחבלים, הוא יודע על מה הוא מדבר. רק בסוף השבוע חדרו מספר לבנונים לישראל, והחקלאים מספרים שהם כבר שנים סובלים מהצקות מהשכנים הלא ממש נעימים. כידוע לכם, יש זריקות אבנים לפעמים, יש כללות, יש מצבים שדורכים נשק, הלבנונים, עלינו, על החקלאים או על החיילים. לא רק בגבול לבנון, גם בגבול סוריה בצהל לא מפסיקים להתמגן. בניית גדר הגבול החדשה לאחר כמעט ארבעה עשורים הולכת ונשלמת לקראת כל איום של חדירה או מלחמה. צהל עכשיו נערך למנוע איזה הפתעה. את כל הגדרות החלודים עכשיו משפרים ומשפצים ובונים מערך ראוי. מוצבים שאכן היו נטושים בתחילת שנות ה-90, עכשיו שוב משופרים, מאוישים מדי פעם. צהל נערך להדוף כל מתקפה רעה מכיוון סוריה. ואולי בעצם בניסיונות המיגון ללא הפסקה בגבולות הצפון תמון הסוד. מאז מלחמת לבנון השנייה, מהפכת המיגון בעיצומה. האם מפחד היסטרי מפני האויב או מסיבות אחרות? על כך הדעות חלוקות. אנחנו לא רוצים לראות את עצמנו כתושבים נמצאים וחיים תחת קירות. נכון שיש הטרדות והצבא צריך לטפל בהטרדות האלה כמו שהוא מטפל בכל דבר. התוצאה של אותם חומות שיקימו כאן, אם ישיגו את יהודן, לא בטוח. מצרף אליי באולפן דוקטור דודו שיק, אלוף משנה במילואים, סגן מפקד השייטת לשעבר, ערב טוב לך. ערב טוב. צודקים אנשי מטולה בהבחנתם? יבנו גדר במקום אחד, הלכו לזרוק את האבנים במקום אחר? תראה, אנשים שגרים שם מתחילת המאה הקודמת, מסוף המאה הקודמת, כן. הם יודעים יותר טוב מאיתנו, זה ברור. התחושות שלהם הן תחושות של תושבים שגרים, אז מה שהם אומרים כנראה זה נכון. אנחנו נערכים להערכתך כמובן למשהו חדש, לאיום חדש, או כלומר העיתוי של השיפוץ הזה מקרי או שיש מאחוריו? אם מדברים שם על גדר מוזנחת ועל מוצבים לא מאוישים והזנחות אחרות, אז תמיד טוב לשפץ. אם את שואלת אותי אם זה בגלל איזשהו ידיעות, אז ברור שאני לא בתוך הצבא כיום ואני לא יודע מה אומרים ולא לא רואה דוחות מודיעין. אבל תמיד טוב להיות ערוכים. יש בסך הכל בסוריה מאומת אלוהים. כן. לבנון עם חיזבאללה אף פעם לא הייתה שקטה. ככה שטוב שהגדרות יהיו במצב יותר טוב, זה גם מונע עבדות חקירה מיותרות לאחר מכן. בוא נדבר רגע על התהליך הזה שאנחנו מכנים חדירה. אתה מכיר היטב את הגבול הצפוני. אנחנו שומעים בסוף השבוע על אב ובנו שעוברים את הגדר. זה כל כך פשוט לעבור מלבנון לישראל? אני לא מאמין שזה פשוט, אבל מי שגר לאורך הגדר משני הצדדים, לא רק מהצד שלנו, גם מהצד השני, כן. כנראה בתצפיות יומיות לאורך זמן, רואים נקודות תורפה שאפשר לנצל אותם. אני לא יודע בדיוק איפה הם חדרו, גם לא ראיתי שזה פורסם. אבל כנראה זה איזושהי נקודת תורפה, תמיד הגנה היא פחות טובה מהתקפה או מחדירה. זאת אומרת, גם תושב הוא כמו מתקיף. כן. תושב מקומי מהצד השני, ואז אם הוא מכיר נקודת תורפה, הוא מנצל, גם מהגבול הסורי היו חודרים. כן, אגב, גם לחדירה הזו יש הערכות שחיזבאללה תצפת ורשם איך צהל מתפקד ומגיב. אני מעריך שזה נכון. אני יודע שהחיזבאללה מתצפת לאורך כל הזמן, הם לא באים רק דווקא כחיילים, הם באים בכל מיני צורות. כאזרחים, כרועי צון, כל מיני צורות שונות ומשונות, הם מתצפיתים. חלק מההצלחה שלהם במלחמת לבנון השנייה הייתה המודיעין שלהם. כן. הם הזינו, הם צפו, הם ידעו מהלכים מראש, הם ידעו הרבה דברים. אז זה חיזבאללה בצד הלבנוני, בוא נדבר על הצד הסורי, גם שם אנחנו מתחדשים. מה זה נקרא חידוש? אנחנו כבר כמעט שנה במאומות אלה. מתחדשים מבחינת הגדר, אני מתכוונת. מבחינת הגדר, זה גם כן טוב. ראינו כבר עכשיו שהייתה חדירה רק לפני מספר חודשים שבפיקוד צפון לא נערכו כיאות. הם חדרו באזור מג'דל שמס, שיפצו שם. יש שם, הגבול הזה הוא יותר רגיש מבחינת הכוחות שעומדים מהצד השני.
אבל בסוריה יש כרגע מאומה, הצבא שם הוא בתהליך מאוד מסובך, הוא כבר לא יודע לאן הוא יורה בדיוק, אז... יכול להיות שזה לא איזה רגע של שחרור תקציבי בצהל, אלא דווקא הערכות למשהו גדול יותר, לבנון, סוריה, איראן אולי אפילו? אלף, בוא נבדיל בין גדרות לבין איראן. כן. להגיע לאיראן זה הרבה קילומטרים לטוס. גדרות זה פה ועכשיו. אז אלף, כן, טוב ודאי, שהגדרות... כן, ודאי, אנחנו יודעים שההשלכות של דברים שקורים באיראן יוכלו אולי גם להשפיע על הגדרות שלנו. זה לא דווקא בגלל איראן, אבל זה תמיד טוב. תמיד טוב שהגבול ערוך מבחינה מקומית על דברים כמו גדרות, אבל תמיד הגדרות זה הבעיה הקטנה. שאיראן, יתחילו מאומה עם איראן, אז הבעיה תהיה עם טילים מלבנון, ואז הגדרות הן לא בדיוק הקנה מידה. אנחנו שומעים את יובל דיסקין מגדיר שהבעיות שלנו גדולות יותר מהגדרות, כמו שאתה אומר. כאחד שבכיר לשעבר, ולא הרבה זמן אחורה, נגיד שנה אחורה, רוצה להתבטא, אני חושב שיש פורומים מתאימים להגיד את מה שהוא חושב, כי הוא היה בתוך הפורומים האלה, בצורה שהוא התבטא, בבוטות ובגסות, אני לא חושב שזה מתאים לו. אני גם שמעתי עליו דברים טובים בעבר, אני חושב שהוא קצת התחלק וקצת קפץ לו הפיוז. יכול להיות שהאחריות הציבורית גדולה מדי. אלוף משנה במילואים דוקטור דודו שוקי, אני מודה לך שבאת אלינו לאולפן. תודה על הדברים האלה.